כי אנחנו עדיין בהלכות רכילות. זאת אומרת, אם האדם, חס ושלום, עבר עבירה וריחל על החברים שלו, אם עבר והרגיל על חברו, לשון לרגל, כן? הוא בא לעשות תשובה על עוונו. עכשיו הוא התחרט, הוא הצטער, דיבר רכילות על מישהו. איך הוא מתקן את הדבר הזה? אין לו תקנה עד שיבקש מחילה ממנו ויפייס אותו. וגם יעשה תשובה למקום על אשר עבר על הלם דלא תלך רכיל בעמך. אבל הוא אומר, זה בעיקרון. הוא אומר כאן, אם כן אדם ריחל או דיבר לשון הרע על מישהו, מה התיקון שלו? שני תיקונים הוא צריך לעשות. התיקון האחד, במידה והדבר הזה גרם נזק למי שהוא ריחל עליו או מי שדיבר עליו לשון הרע, הדבר הראשון הוא צריך לפצות אותו. אם גרם לו נזק כספי, הוא פגע בו באופן אישי או משהו כזה, צריך ללכת להתפייס לפניו. אבל זה לא מספיק, הוא צריך גם לעשות תשובה על העובדה שהוא עבר על דבר השם, להתוודות לפני הקדוש ברוך הוא ולהגיד, חטאתי, עוויתי, פשעתי, עברתי על מצוותך שלא תלך רכיל בעמך. אז שתי תשובות יש כאן, תשובה פרקטית מעשית ותשובה על עצם העובדה שהוא עבר על הלאו הזה. כאן הוא אומר את זה בתמצית, אבל בהתחלת החפץ חיים הוא מעריך קצת בדבר הזה, הוא מסביר בדיוק איך לעשות תשובה על מי שדיבר פעם לשון הרע. יש כאן מישהו שדיבר לשון הרע או משהו כזה? חוץ ממני. אסור לדבר לשון הרע. כן, צערנו הרע, אבל לשון הרע זה דבר שהוא לא... מי שלא לומד ולא מתאמן על זה, הוא עלול להיכשל בזה לא פעם ולא פעם. אז מהי הפרוצדורה? איך באמת עושים תשובה על דבר כזה? בוא נראה. אם עבר וסיפר לשון הרע על חברו ובא לעשות תשובה, תלוי בזה. אם השומעים דחו את דבריו ולא נתגנה את חברו על ידי איזה כלל ביניהם, אם כן, רק דיבר שם, אבל לא הזיק לו. אם כן, לא נשאר עליו כי אם אהבון זה בן אדם למקום, דהיינו שעבר על רצון השם שציווה על זה. ותיקונו שהתחרט על שעבר והתוודה ויקבל על עצמו בלב שלם, על האבא שלא לעשות אותו הדבר, לדבר דה אל השון הרע. כמו בכל אבונות שבן אדם למקום. אבל אם חברו נתגנה על ידי זה בעיני השומעים, נסבב לו על ידי זה הזק בגופו או בממונו, או שיצר לו על ידי זה, הרי הוא ככל אבונות שבן אדם לחברו, שאפילו יום הכיפורים, יום המיטה, אין מתכפר, עד שירצה את חברו, כמו שמביא הרמב״ם בהלכות תשובה. על כן צריך לבקש מחילה מחברו על זה. כשיתפייס וימחה לו, לא נשאר עליו כי אם האבון שבן אדם למקום, ויעשה תשובה כמו שראינו. ואפילו אם חברו אינו יודע עדיין כלל מהעובדה שדיברת עליו לשון הרע, צריך לגלות לו מה שעשה נגדו, שלא כדין, לבקש ממנו מחילה על זה, כיוון שהוא יודע שעל ידו נסבב לו הדבר הזה. ומזה נוכל להבין כמה יש לו לאדם להיזהר ממידה הגרועה הזאת של לשון הרע ורכילות. כי מי שמוטבע חס ושלום בזה, כמעט אי אפשר לו בתשובה, זו משימה כמעט בלתי אפשרית. כי בוודאי לא יזכור את כל מספר הנפשות שהתאיב על ידי לשון הרע שלו. אפילו אותם אנשים שהוא זוכר במחשבתו שהדיח עליהם רע, והם לא ידעו מזה. על כן נתבייש לגלות אזנם, בגלל שהוא נתבייש להגיד להם שהוא דיבר עליהם לשון הרע. גם פעמים שידבר בפגם משפחה, כי מישהו מדבר בפגם משפחה, שהמשפחה הזאת היא לא גונה ולא בסדר וכו', יזיק בזה לא רק למשפחה, לכל הדורות שבאים אחרי המשפחה הזאת. כולם מתגלגל עליהם, זה משפחה של גנבים, משפחה של קרפושים, יכול להתגלגל, אני יודע לאן, לדורות רבים. אז זה ממש משימה כמעט בלתי אפשרית. ולא תגיע למחילה עבור זה. כן,
צריך מאוד להיזהר מהדברים האלה של לשון הרע, כי זה מסוג הדברים שמאוד מאוד, מאוד קשה לתקן אותם. זאת אומרת, לחזור בתשובה על הדברים האלה. איך אומרים? שנשתדל לתקן, לטהר את לשוננו, קודם כל את מחשבותינו. טוב שחושבים טוב, מדברים טוב ועושים טוב.